שאלו פעם את הנודע ביהודה, בזה אני מסיים. שאלו אותו, תגיד רבנו, מה זה גן העדן? מה זה גן העדן? אתם יודעים מה אמר להם? בשבילי גן העדן זה תביאו לי סטנדר, כיסא ומסכת נדרים, ואני בגן עדן. אני לא רוצה כלום. אנשים לא מבינים מה זה גן העדן. זה גן העדן. פה בעולם הזה אנשים מגיעים לגיהנום, לוקחים סמים, והוא עלה. תמצא אותו, הוא יחזור עוד מעט, עוד מעט ינחת. יש לו חיים, זה נותן לו מילוי, הוא בן אדם מאושר, כיף להיות לידו. תראו את גדולי התורה רבותיי, תראו את הצדיקים האלה, תראו את בבא סאלי עליו השלום. תראו את האנשים האלה, איזה גדולים היו. כמה עוצמה שלהם הייתה, כמה הם ראו שהעולם הזה משחית את האדם. אתמול קראתי סיפור בבא סאלי ביחד עם הבחורים. מישהו בא לבבא סאלי, טיפש זה, בא לבבא סאלי, והוא בא עם מעיל דובון. מה הוא עשה? לפני זה הוא לקח בתחנת דלק עיתון ידיעות הטומאה 2-4. עיתון ידיעות אחרונות. בבא סאלי עם עיתון, הוא שם את זה פה מתחת למעיל וסגר. בבא סאלי בא לברך אותו, מרגיש שהפה שלו לא זז. אמר לו, מה יש לך פה? אומר לו, מעיל. אומר לו, פה? אומר לו, בטן. אומר לו, לא, מה יש מתחת למעיל? אומר לו, עיתון ידיעות שקיבלתי בתחנת דלק. אומר לו, המצאת משהו, אני מברך אותך. למה אתה מטמא אותי? למה אותי אתה מטמא? למה באת לפה לטמא אותי עם העיתון הזה? איך אתה מעז לעשות דבר כזה? אתם מבינים? על מה אתה מנסה לעבוד? מי יכול לראות בעיתון דובון, עיתון, תגידו לי, כזה גודל? אמר לו, מה יש? מה זה? זה מטורף. אנשים האלה לא יכולים לסבול טומאה. איך אתה מתקרב בכלל?